שלום לכולם. היום אנחנו נדבר על הפרויקט שלנו, Ultra Efficient Broadcasting System for Mobile Base Station, או בעברית, מערכת שידור אולטרה נצילה לתחנות בסיס או יחידות ניידות. אז קצת הקדמה על עצמנו, לי קוראים חגית פרץ, ולשותפה שלי בפרויקט קוראים סיוון אהרון. שתינו סטודנטיות להנדסת חשמל ומחשבים באוניברסיטת בן גוריון בנגב, וכרגע אנחנו בשנה ד' בלימודים שלנו. אז ככה, אחת הבעיות הקיימות והגדולות היום במערכות תקשורת היא בעיית הנצילות. כיום ישנן מערכות תקשורת שעובדות בנצילות של 50% ולפעמים גם פחות. עקב הנצילות הנמוכה של המכשירים, המתח העודף במעגל מתפזר על רכיבים אחרים וגורם לחימום נוסף במעגל. בנוסף, נדרשים רכיבים פסיביים רבים על מנת לפזר את החום, מה שמגדיל את המשקל ואת הגודל של הרכיבים מעבר לנדרש. בנוסף, הרכיבים הפסיביים לוקחים את המקום שיכול לשמש עבור שיפור ביצועי המערכת. על מנת לפתור את הבעיה הזאת, הפתרון הרווח כיום הוא שיטת envelope tracking. בשיטה הזו אנו יודעים מהו אות המידע שאנחנו רוצים לשדר, וכך אנו מספקים לרכיב השידור מתח משתנה העוטף מלמעלה את האות, כך שכאשר האות גבוה, המתח גבוה, כמו שניתן לראות כאן, ואילו כאשר האות נמוך, המתח גם נמוך בהתאם. מה שמאפשר לנו לשפר את הנצילות של המעגל, שכן כעת פחות מתח מתבזבז במעגל כשהאות באמת נמוך. יש היום שיטות רבות המוצעות בעולם על מנת ליישם את השיטה הזו. השיטה שאנו עובדים איתה היא נקראת GRSCC, או בעברית, ממיר המבוסס על מיתוג של מעגל תעודתי. היתרונות של הממיר הזה על פני יישומים אחרים זה הגודל המינימלי שלו, היישום הפשוט שלו וטווח הנצילות הרחב שלו. אז ככה, מבחינת ניתוח השוק, ניתן לראות כי נכון לשנת 2014 ישנם מעל 2 מיליארד פלאפונים ניידים, כאשר אנו מדברים על סמארטפון, כמות הפלאפונים מגיעה באופן משוער ל-1.7 מיליארד. מעבר לכך ניתן לראות מחירה של עוד אלפי טאבלטים ומחשבים, אשר כולם רכיבי שידור בהם ניתן ליישם את פתרון הנצילות שלנו. המודל העסקי שלנו עובד בצורה הבאה. תחילה אנחנו מתכננות ובונות פרוטוטייפ של מערכת תקשורת, וכן מבצעות שידור של אות, בוחנות את הנצילות שלו, לעומת הנצילות של המערכות בימינו. לאחר ביצוע תיקונים והתאמות, אנו נראה כי אכן נצילות המערכת שלנו טובה יותר, וזאת על סמך סימולציות שביצענו בעבר. ובסוף, אנו נציג את התוצר שלנו בפני חברות המייצרות מערכות שידור, או חברות המייצרות טלפונים ומחשבים ניידים, ונמכור להם את הטכנולוגיה שלנו. מבחינת ישימות, ניתן ליישם את הטכנולוגיה שלנו במגוון מכשירים, החל ממערכות שידור האחראיות לשדר מידע למגוון משתמשים, וכן גם בטלפונים ניידים, מחשבים ניידים, ורשימה עוד ארוכה. תודה רבה.